זה דבר טוב. הייתי מוכן להרוג. לא דיברתי עם אף אחד על זה. אשתך נגיד שחיית איתה הרבה מאוד שנים, אני מניח. לא דיברת? אף פעם לא סיפרתי לה. מה, אני אספר לה שאני הייתי רוצח? צד אחר, את האקדח, טרטט, הרג את כולם. הייתי ככה, בגדים של שינה, ויאללה, רפו אותם כמו פרות, חניהם. בזמן קרב, אם מישהו ירים ידיים, משהו כזה. לא לקחתי שבויים. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? לא ספרתי. אני לא יכול לדעת בחיי. הוא תפס אישה, חתיכה צעירה, נכנס לבית אחד, הכין חדר מיטות, ומיטל ברתה לזיין אותה. הילדה חזרה, זה סמרטוטיה. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה. אתה מבין? אבל זה מכוער מאוד, היה לנו